שלום, כאן דוקטור יצחק דרימר, רפואה אולטימטיבית. היום אני הולך לדבר על הספר הזה, אך לא בעבור פרסומת שלו, אלא בעבור הרעיונות שלו. פטישים או לבבות ודולרים. מגיעים אלינו למרכז מטופלים, שאתם רואים שהשפה שלהם פוגעת בנפש שלהם ופוגעת בגוף שלהם. הם לא מחברים את ההקשר בין השניים. הם אומרים דברים שהם מאוד מאוד פוגעניים בעבור עצמם במשך הרבה זמן, במשך שנים. הם אומרים את אותו דבר לילדים שלהם, הם אומרים את אותו דבר לסביבה שלהם. והרעיון הוא כאן שהמוח לא יודע אם הדבר הזה אמיתי או לא. המיינד שלנו, המוח בחשיבה, השכל שלנו. המוח שלנו הוא עבד נאמן. מה שתגידו לו, הוא יגרום למצב הזה להתרחש. אם תגידו לו דברים מאוד טובים על עצמכם ועל הסביבה, הוא יגרום לכם להתחיל לראות אותם ובעצם ליישם אותם ולגלם אותם. לעומת זאת, אם תגידו לו דברים פוגעניים, יש אנשים שאומרים, אני רוצה למות, אני רוצה למות, הלוואי ויקרה לי כך וכך, כי הם כועסים על עצמם, הם לא מבינים שבעצם המוח שלהם, הנפש שלהם, הדעת שלהם, מיישמים את מה שהם מבקשים. אפילו שנניח שהם לא מתכוונים למה שהם אומרים. המוח הוא עבד נאמן, אותו זה לא מעניין מה הקונוטציה. אמרת? הוא מייצר. הספר הזה, לבבות, פטישים ודולרים, בעצם מביא את הרעיון שכל מה שבעצם נזרוק, נשדר, זה בעצם מה שנקלוט ונקבל. אז האם אתם תזרקו אמירות, מחשבות ופעולות שהם פטישים למעלה, מה שתחטפו בראש יהיה פטיש. וזה יזיק לכם מאוד. לעומת זאת, אם תשדרו לבבות, אהבה, נתינה, תרומה, טוב, תאמרו את זה, תחשבו את זה ותשדרו את זה, זה מה שתקבלו. אם תשדרו שפע, אם תשדרו עושר, אם תשדרו ביטחון בשפע שלכם, זה הדולרים, זה מה שאתם תקבלו בחזרה. תקבלו שפע, תקבלו יכולות. זה כל הרעיון בעצם של הספר הזה. ועם זאת, כך אנחנו מלווים מטופלים שמגיעים אלינו באמירות, תפיסות והתנהגות מתוך הפסיכולוגיה המיידית שמלמדת אותם איך לשנות בעצם את האמירות שלהם, חשיבות שלהם, פעולות שלהם, בכדי שזה לא יפגע במבחינה גופנית, נפשית, רגשית, מנטלית, חולי ועוני. לזה נועד הספר הנפלא הזה. אם הסרטון הזה מצא חן בעיניכם, תעשו שייר ולייק. ותודה שצפיתם.